שלום לכם, ברוכים הבאים באולפן וואן, ואיתנו היום ברעיון מיוחד, אחרי 24 שעות לא קלות, יועצו אישי, האיש הכי קרוב של גומה גיאר, חיים אלדר. מה שלומך, חיים? בסדר, בסדר, אתה יודע, עד כמה שאפשר, אבל בסך הכל הכללי בסדר. בוא תנסה לתאר לי, מה עבר עליך באופן אישי ב-24 שעות האחרונות? לי באופן אישי זה קשה, כי גומה היה לי מעבר לבוס, כחבר, כאח גדול, כמישהו שטיילנו הרבה ביחד בעולם לאחרונה, וזה קשה, זה קשה, זה לא קל. דיברת על התקרית, בוא תעשה לנו סדר, מה בדיוק קרה אתמול בערב באותו בית בתל אביב ברחוב פנקס? תראה, בכלל אני אתחיל מתחילת השבוע, אשתו הגיעה לארץ במהלך השבוע, והוא היה איתה הרבה, אנחנו פחות התראינו, כי מן הסתם הוא לא ראה את אשתו הרבה, הם רצו לבלות זמן איכות. הוא בשבת היה איתה בתל אביב, בהרצליה, ובמהלך השבוע החליט להראות לה את הדרום קצת. ונסע איתה לאשקלון, משם ככה התגלגלו ואפילו אולי קצת נסחפו, הייתי אומר, ככה לאזור הגבול של בין אשקלון לעזה, כי פשוט הוא אולי רצה להראות לה. ואתה יודע, גומה הוא בן אדם מאוד שמרגיש דברים וחש דברים, וזה חל אצלו, תסתכל אחורה בכל הנושא של היהדות וכל הנושא של הדת. שהוא היה קרוב לגבול עם עזה, הוא הרגיש שאיזשהו משהו עם הנושא של גלעד שליט, שהיה חשוב לו ממש הנושא של להחזיר את גלעד שליט, כי הנושא הזה לא מעט בתקשורת ולא מעט על הפרק. מה שקרה מאז זה החלטות אך ורק של המשפחה, הם יודעים יותר טוב, הם מכירים את גומה יותר שנים ממני. החלטה שלהם הייתה לעשות את זה, זה החלטה של המשפחה. נעשה סדר, הוא לא נכנס לעזה, הוא ניסה להיכנס לא, לעזה. לא, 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 הוא ניסה לצייר את זה כאילו הוא נכנס לעזה, וכאילו שזה מכוונה, מפטריוטיות, ממשהו פטריוטי לישראל ולעם היהודי. והכוונה שלו הייתה טובה, אולי קצת להעיר את המערכת התקשורתית והפוליטית, שכאילו מה קורה עם גלעד שליט, אם אתם לא תביאו אותו, אז אולי אני צריך לבצע את המשימה הזאת. אבל בסך הכל הכללי, אולי זה גם, אתה יודע, שאתה שומע את זה, אולי זה קצת מוברד, אבל אני מכיר את גומה, ואני מכיר אותו לא רק מהשבוע האחרון, יש לו דמיון פורה. הבחור יש לו דמיון פורה, והוא אוהב ככה לפעמים, אתה יודע, לעשות מדברים רציניים, קצת יותר רציניים. פה אתה מתכוון לעובדה שהוא דיבר עם גלעד. כן. הוא גם מאוד בן אדם שעובד עם רגש, הוא בן אדם מאוד רגיש. מי שלא מכיר את גומה צריך לדעת שגומה הוא בן אדם מאוד טוב, מאוד רגיש. הוא רגיש לדברים, הוא כואב לו, ממש כואב לו הנושא של החטיפה של גלעד שליט. אז הוא באמת, בימים האלה שהוא היה קרוב לאשקלון, אז היה לו צורך כזה להביע את הרגש ואולי להזדהות עם גלעד שליט. הוא אמר לך למה הוא עשה את זה, למה דווקא עכשיו? גומה עובר תקופה מאוד לא קלה ופשוטה בחיים שלו, עם כל מה שקורה עם הדוד שלו ועם כל מה שקורה בחו"ל, והניתוק שיש לו בין המשפחה, ארצות הברית, לארץ, זה לא קל. ותשמע, זה לא סוד, זה לא שאני מגלה למישהו סוד, זה דברים שדוברו והוא אמר את זה, והוא תמיד היה מדבר על זה עם התקשורת, כי הוא היה מאוד פתוח והוא היה מאוד סומך על כולם, אז היה מדבר עם כולם על הכל. הגענו למצב, אנחנו מדברים באמת על גומה בצורה מאוד מאוד רגשית, אבל בסופו של דבר, שמענו את העדויות על שבאו לקחת אותו והוא מאוד התנגד, והיה שם דחיפות וכדומה, אני לא יודע, אני מאוד מאוד נזהר, כי אני לא הייתי שם. למה? אני דווקא שמעתי שהשוטרים התנהגו מאוד יפה, הוא בהתחלה מאוד נבהל, תשמע, באופן טבעי, שלא מעדכנים אותך שבאים לקחת אותך, באים 20, 30, 40 שוטרים, זה מבהיל, זה מפחיד, וסך הכל הוא בחור צעיר, עם כל זה שהוא גדול וזה, הוא בחור צעיר. אז הוא מאוד נרתע מהסיטואציה הלא נעימה הזאת, אבל אחרי שהסבירו לו למה הם שם ומה המטרה, הוא התלווה אליהם, שוטרים גם, לפי מה שהבנתי, היו ממש בסדר, הבינו את המצב. הוא מטופל כרגע בתרופות, הוא בהשגחה. הוא מטופל בעיקר על ידי טיפול תרופתי ושיחות לעניות דעתי, אני לא יודע, אין לי מושג, אני לא רוצה שזה. תשמע, לא מדובר פה באיזה באמת, בוא, לא איזה מישהו שהרג חס וחלילה, הוא עשה משהו זה. מה עובר עליו עכשיו? מה קורה עכשיו עם גומה הגיאר? הוא יושב בחדר, הוא... גומה, אתה מעלה נקודה מאוד חשובה. גומה ממש חשוב לו
שכולם ידעו שהוא תמיד חזק והוא פה בשביל כולם. אז גם הייתי מבקש מכולם, ובמיוחד מהתקשורת עכשיו, קצת באמת להבין את גומה ואת המצב שהוא נמצא בו. כי זה לא זמן לרקוד על אדם ולעשות מזה כותרות, כי אתה יודע, המדינה שלנו בעצם היא חיה מכותרות. אנחנו כבר יודעים מתי הוא יצא מבית החולים? לפי דעתי גומה הוא בן אדם, ברגע שהוא ידבר עם הרופאים, הם יבינו מהר מאוד שמדובר בבן אדם שפוי לחלוטין, בן אדם שיודע מה הוא אומר, ויבינו שמדובר בבן אדם שלא מסוכן לציבור, כי בסך הכל אנשים שמסוכנים לציבור, אז הוא לא מסוכן לציבור, ואני מאמין שזה עניין של ימים. יש לו חשש שהתדמית שלו נפגעה? כאיש שהציל את ביתה ירושלים, הרבה רואים את זה ככה, שאלה אם הוא קצת מפחד שאולי התדמית המאוד מאוד תאורה שלו קצת נפגעה, כי בוא נודע על האמת, תשמע, זה לא מוסיף לו. כל אחד אחראי למה שהוא עושה, וגומה גם יודע שאם הוא עושה מעשה, אז הוא מודע למה שקורה סביבו. הוא מודע לתדמית שזה יכול ליצור לו, הוא מודע איפה זה ישים אותו בתקשורת. אולי בגלל התחת לחץ שהוא היה נמצא, אז זה קצת היה מופרז. הלחץ גם, הלחץ שהופעל עליו מספורט, יודע שכל אמרו אותו, הוא מציל את ביתר, מקווים שיבוא לירושלים. יכול להיות שהקבוצות לחצו, יכול להיות שהאוהדים לחצו, שאמרו, הנה גומה מגיע להחזיר את ביתר ירושלים להיות גדולה. יכול להיות שקצת הלחץ מסביב קצת השפיע עליו, קצת פגע בו? כן. אני יכול להגיד לך שגומה היה בן אדם שחי בירושלים שנתיים. בן אדם שבאמת התחבר מאוד ליהדות, ואף אחד לא הכיר אותו. וכשהוא נכנס לספורט, זה היה בהיסטריה כזאת, כי הקהל של ביתר שיהיה בריא, זה קהל חם שמחבק ואוהב ונותן תחושת ביטחון. וכן, זה עושה משהו לבן אדם. זה עשה את זה, אם תסתכל, לארקדי זה עשה את זה במובן שהוא חשב שאם הוא רץ לבחירות, אז הוא הופך להיות ראש העיר. ואצל גומה, הוא פשוט הפרסום. הפרסום הזה הוא לא משהו שהיה רגיל אליו. אם נסתכל קדימה, בהנחה שבאמת אנחנו באמת מקווים שיוצא מבית החולים, ירגיש הרבה יותר טוב, הוא יחזור להיות אותו גומה הגיעה? זאת אומרת, נראה אותו במגרשים, נראה אותו בעולמות, לדעתך, איך שאתה מכיר אותו? אנחנו נראה אותו בטדי, רוקד עם רקדניות כמו שהוא רקד באותו משחק מפורסם נגד הפועל תל אביב. גומה אוהב את החיים, גומה אוהב את המשחקים, גומה אוהב את ביתר ואת הפועל בכדורסל מאוד. הוא לא יוותר לרגע על החוויה הכיפית הזאת. אני מאמין ואני מקווה ואני מאחל. ואני רוצה שזה יקרה בקרוב מאוד. הוא יישאר בארץ. הוא מאוד אוהב את הארץ. כל מה שהוא עושה זה מתוך אהבה לארץ ולמדינת ישראל ולעם היהודי בפרט. נניח גומה הגיארה יושב פה לידי, הייתי אומר לו, גומה, יש לך את המצלמה, תפנה לו עדי ביתה ירושלים. מה הוא יאמר להם? חבר'ה, אבי בק? עוד לא אמרתי את המילה האחרונה. ואנחנו נראה אותו את השנה, אתה מאמין, גם בטדי וגם במלחה. בוודאי. חיים אלדר, אני מאוד מאוד מודה לך שהגעת היום, לאולפן שלנו. תודה לכם. וכולנו באמת מאחלים רק רפואה שלמה לגומה הגיעה, ואנחנו מקווים שיחזור אלינו בקרוב, ורק שיהיה בריא. תודה רבה. תודה. תודה.